אני עובדת בציפורניים, אני כבר 12 שנה במקצוע. רציתי ללמוד בחול, אבל בעקבות הקורונה התעניינתי פה בארץ בתותחיות, וראיתי תוצאה מהממת לייב אצל חברה, והתעניינתי אצל מי היא עשתה, וראיתי שהיא עושה קורסים, אז הגעתי לפה. הסתכלתי אצל עוד בנות שעושות, ולא אהבתי כי זה היה קצת יותר מדי כמו קעקוע, ואני אהבתי שאצל מורן זה ממש טבעי. הציפייה הייתה שזה יהיה הרבה יותר רומה, ופה זה ממש קבוצות קטנות ויחס אישי, ממש הכל מפורט וכתוב ומוסבר מאוד יפה, ואין לי כמעט שאלות, כאילו הכל ברור. ואני מקווה שאני אהיה תותחית, כי באמת אני לומדת מהטובה ביותר.